גם תלמידי איזי ווי, ברגע שאנחנו מזהים איזשהו ציר, ציר מספרים x ו-y, אני יודע שאני בהנדסה אנליטית. בהנדסה אנליטית אני נדרש לחשוב על ציר ה-x וציר ה-y ולחפש משולשים משחי זווית, שלשות פיתגוריות, משולש כסף, משולש זהב. ABC משולש, אוקיי? ABC. אני רואה שיש לו זווית בת 30 מעלות וזווית בת 90 מעלות, זה אומר שמדובר במשולש זהב. BCDE, BCDE הוא ריבוע, זה אומר שהלחצונים שווים וכל הצלעות שוות. מהו אורך הלחצון? CE. הלחצון שחוצה אותו בעצם מחלק אותו לשני משולשי כסף. אז בואו נסתכל רק על המשולש הזה כדי לא להתבלבל. אנחנו רואים ששיעור ה-X זהה, ולכן כדי למצוא את אורך הצלע נחשב את ההפרש בין שיעורי ה-Y. מנקודה 1 לנקודה 5 קפצתי 4 קפיצות. אז כיוון שזה משולש זהב, אני יודע שאם זה A, זה 2A. וזה A כפול שורש 3. מצוין. בעצם מצאתי את השטח, את הצלע של הריבוע. אני מצייר לעצמי עכשיו רק את הריבוע כל פעם, מה שמעניין אותי. 4 שורש 3, אני יודע שגם זה 4 שורש 3. ואני יכול לקחת לי רק את המשולש שאני מעוניין בו, משולש הכסף. אנחנו יודעים שכדי להגיע, כיוון שזה ריבוע 90 מעלות, כדי להגיע מניצב ליתר משולש כסף, נכפיל פי שורש 2. כלומר 4 כפול שורש 3 כפול שורש 2. ברגע שיש לי את אותו שורש, שורש שני, אם לא נאמר לי, זה שורש שני, אז זה 4 כפול גג משותף 3 ו-2, 4 שורש 6, שזו תשובה 1.